דליה ביידה היא מומחית ה-AI שלנו, והבוקר היא הולכת להסביר לנו איך אתם תעצבו את הבית שלכם, או כל דבר אחר, בקלות. עם AI, היי דליה, מה העניינים? היי, מה קורה? בסדר גמור. תראי, את הפעמת את הראש שלנו בשבוע שעבר עם אותו פרומפט שעזר לנו להוזיל את חשבונות הבית שלנו. היום, איך נעצב את הבית שלנו בקלות? נכון. אז כמה פעמים בעצם רצינו לעשות איזשהו שינוי בבית, וחששנו מהשינוי הזה, לא ידענו איך זה יצא, לא הצלחנו לדמיין את זה. והיום שיש לנו את הכלי בינה המלאכותית, אנחנו ממש יכולים לשלוח את התמונה, זה ממש פשוט, לוקחים איזשהו כלי בינה מלאכותית, אפשר ג'מיני, אפשר ChatGPT, ושולחים לו את התמונה של החלל שאנחנו רוצים לשנות. השלב הראשון הוא שליחת תמונה? נכון, אוקיי. נכון. ואז אנחנו מצרפים לו פרומפט, פרומפט אמרנו שזה איזושהי מקטע טקסט של הוראה לכלי בינה המלאכותית, ואנחנו אומרים לו מה השינוי שאנחנו רוצים לעשות בבית. יפה. אז אני אגיד כבר בשלב הזה, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, נזכיר את זה גם בסוף. דליה, ניסחה לנו את הפרומפט, יש את הפרומפט הקבוע, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לעמוד האינסטגרם שלנו, העולם הבוקר, הפרומפט הזה מופיע שם, אתם צריכים לעשות העתק, הדבק, ויש לכם פרומפט מוכן לעיצוב הבית ב-AI, חשוב, אגב, זה פרומפט שמתאים גם ל-ChatGPT וגם לג'מיני? כן. מדהים. כן, והפעם זה פרומפט מאוד קצר, מאוד קליל. נראה לי שאנחנו יכולים כבר להתחיל לראות דוגמאות. יאללה, כן. נכון? בוא נעלה על דוגמאות. אוקיי. אז מה הדוגמה הראשונה תעלו לנו על המסך, אנחנו תכף נראה. אז ככה, אז צירפתי בעצם תמונה של הסלון שלי, אפשר לראות פה מצד ימין את הסלון המקורי, ואמרתי לו, תשנה לי את הרצפה לרצפת פרקט. ואז הוא לוקח את הרצפה ומשנה אותה. וזה ממש יפה בעיניי, אני הייתי לגמרי הולכת על השינוי הזה. בוא נראה... ממש כתבת לו, רגע, הכנסת קודם את הפרומפט, ואז אמרת לו מה את רוצה? מכניסים את התמונה של הסלון, כן. או כל חלל אחר, וכותבים, תשנה לי את הרצפה לרצפת פרקט. פשוט ככה. ככה. ממש, משפט. אוקיי. זה הכל. אוקיי. עוד דוגמה? מהמם. אוקיי. וואו. כן, הדוגמה הבאה, הפעם שינוי צבע קיר, תשנה לי את צבע הקיר. פשוט ככה? לצבע כחול. כן, היום אנחנו עם פרומפטים פשוטים הפעם. אוקיי. שזה הוראות ספציפיות, אוקיי? או תשנה לי את הפרקט, תשנה, וזה ממש הכי פשוט. וכמובן, היתרון הענק בזה, זה שאנחנו באמת רואים איך זה נראה, כי אנחנו יכולים לעצב בית ולדמיין איך זה יראה, והפעם בזכות היה אנחנו רואים. עוד דוגמאות? התמונה ממש נשארת נאמנה למקור, אז זה לא נראה אפילו מזויף. בדיוק. הפעם ביקשתי ממנו שיוסיף לי עציץ גדול ליד הספה. אז גם אפשר להכווין אותו, תשים לי את הפריט הזה ליד הרהיט הזה. אז גם, אוסיף עציץ גדול כזה, גם. ומן הסתם אפשר גם הכל ביחד, נכון? זאת אומרת, יכולת לעשות את הכל ביחד, גם את העציץ, גם את הפרקט, גם את הקיר. פה פירקנו את זה רק כדי שנראה כמה זה פשוט. אני שואל בשביל חבר, אני יכול להגיד לו, אני רוצה בסגנון סקנדינבי, סגנון פשטני. אתה ממש יכול, הנה, אתה מוביל אותה לדבר הבא. מוביל אותה לדוגמה הבאה. לא דיברנו קודם. אז אפשר הפעם, זה קצת יותר מסובך, לוקחים הפעם שתי תמונות. לוקחים תמונה של החלל שלנו, ותמונה של איזשהו עיצוב או השראה שאנחנו רוצים שהחלל שלנו ייראה ככה, ואנחנו מבקשים ממנו ליישם את העיצוב הזה. אז כן, אז אפשר לראות את חדר השירותים שלי, מאוד פשוט, נקי, לבן. ביקשתי ממנו את העיצוב הזה עם עיטורי הזהב, והוא ממש יפה. הכניס את העיצוב לתוך חדר השירותים שלי. מושלם. אגב, אפשר גם בלי, אומנם זה פחות עדיף, אבל גם בלי התמונה הזאת, נכון? את יכולה להגיד לו כראות עיניך, ואז הוא עושה את זה כנראה מאיזה מאגר ש... נכון, שזה גם מה שאת עשית, לא? את גם עשית את זה על הסלון שלך. אני עשיתי, אני לקראת מעבר דירה, לקחתי את הסלון של הדירה שאני עוברת אליה, אמרתי לו, כתבתי לו ככה, אני אגיד מה כתבתי, אמרתי לו, תעצב לי את הדירה בסגנון נקי, ככה אני אוהבת, נקי, פשוט לא עמוס, עם צמחים ועץ. וזה מה שהיה, אני לא אראה את זה כי זו לא דירה שלי, אני מתנצלת, אני לא יכולה. אבל מה זה עוזר שהוא ייצב? מה אני יכולה לעשות עם זה? חכי, רגע, יש לנו עוד דוגמאות? שנייה דקה. כן, יש עוד דוגמאות. נראה לי, אתם ממש... כן, אנחנו... אוקיי, עכשיו, יש איזשהו פריט שאתם רוצים לקנות, ואתם לא יודעים איך הוא יראה בבית, למשל. אז אני מצאתי שתי שולחנות קפה שחורים כאלה באינטרנט, אמרתי, אולי שווה להחליף את השולחן קפה שלי בסלון. אז כתבתי לו, תחליף לי את שולחן הקפה מעץ בשולחנות השחורים. ואז הוא עושה ממש את ההדמיה הזאת. והאמת היא שאפילו לא כל כך אהבתי את השינוי הזה. אני חייבת להגיד, כן, פחות יפה, פחות עובד לי בצבעים של... אז למשל פה, במקום שהייתי הולכת וקונה את השולחנות קפה השחורים האלה, ומתבאסת בסוף על התוצאה, אז הוא חסך לי את ה... זה באמת מדהים, שאת יודעת מה את רוצה, ואז את רואה איך זה יראה. זה מקסים. עשית בעצם ממש עכשיו פה בחי, צילמת, נכון, נכנסת פה, ראיתי אותך מצלמת את האולפן שלנו. נכון, נכון. ומה ביקשת ממנו? אז קודם כל יש לנו פה... אוקיי, זו הכניסה לאולפן. כן, כן. וואו. זהו, אז עשינו משהו פריסטייל. חלום שלנו שככה תראה הכניסה. כתבתי לו,
קח את פינת הישיבה הזאת ותהפוך אותה ליותר חמימה ומזמינה, ממש הכי פרי סטייל. וואו, שני, איזה יפה. אהבתי ממש. אוקיי, ומה עם האולפן שלנו? אז יש את המטבח באולפן שלכם. אוקיי. יפה. נכון, המטבח. שדווקא הוא בסדר. הוא חמוד. נתתי לו רפרנס של חייבת לעצור לנו את האולפן הזה, את האולפן הזה. נגרות מעץ, שי שלבן, הוא החליף לכם גם את המקרר קרם. כן, יותר מואר. לקחת גם את איפה שאנחנו יושבים? נכון, נכון. נו. אז עכשיו ממש עשיתי את זה ברגעים. עשית את זה ממש עכשיו? כן, אוקיי, אם מה אפשר להעלות עשית? את בואי נראה. המסך שלי, בוא נראה. תראו את המסך. צילמתי הנה, מראים את את המסך שלך, כן? הופה, אז צילמתי את האולפן שנכנסתי לפה. כן, הנה. אם רואים, שנייה רגע. הנה אתם, ממש. הנה, אפילו אנחנו יושבים באולפן. כן. כן. ואנחנו עכשיו במונדיאל, אז אמרתי, תעצב לי את האולפן בסגנון מונדיאל חגיגי. ממש לפני תראו מה זה. הופה ושנייה. כן. אדיר. אדיר. טוב, אבל אני רוצה רגע לשורה התחתונה של שני שהיא הציפה פה, כי בסוף יופי, להכניס לצ'אט GPT זה אחלה, לקבל עיצוב רעיוני זה אחלה. בסוף צריך ללכת ולהשיג את הדברים. האם לצ'אט GPT או לג'מיני, אם אני עכשיו, הוא ייצב לי את הבית כמו שאני רוצה, ואני אומרת לו, אוקיי, תגיד לי מאיפה אני משיגה את השולחן הזה, תגיד לי מאיפה אני משיגה את המקרר הזה, הוא גם נותן לי המלצות קנייה? נכון. או איפה אני יכולה להשיג? אז הטיפ שלי באמת זה שלא חייב להישאר רק בעולם ההדמיות, אפשר גם לקחת את זה שלב אחד קדימה לשלב התכנון. אז אפשר ממש לשאול אותו, מהם הפריטים שעליי לרכוש בשביל לבצע את השינוי הזה? אוקיי, מעולה. מה המשימות כדי לבצע את השיפוץ, מערכה כלכלית, ואפילו איפה אני יכול לרכוש את הפריטים האלו. מצוין, כי זה בסוף, כן. הנה שני, הוא יכול להגיד לנו איפה לקנות. אני לא מבינה כמה זה מתסכל. שהבת שלי מראה לי, אני קודם כל על הפנים בעיצוב, באמת, כאילו, אחת הזוועות. אז היא מראה לי בפינטרסט כל מיני דברים, ואני מתעצבנת ואומרת לה, זה יפה, אבל מאיפה אני משיגה את הדברים האלה? ואיך זה משתלב בבית? אומר לך, אני פשוט חושבת מה עכשיו מעצבי פנים יושבים בבית ואומרים, יואו, אבל תדעו לכם שמעצבי פנים היום ממש משתמשים בכלי הזה. הם מראים ללקוחות שלהם איך הבית שלהם ייראה אחרי העיצוב שלהם, ועדיין סומכים בכל זאת על הזווית האנושית גם בעניין הזה. אז בואי נסכם כמה כללי אצבע על איך לעשות את זה נכון. מעולה. אז אנחנו נכנסים לכלי בינה מלאכותית, לג'מיני או לצ'אט GPT, יש להם מודלי תמונה מצוינים עכשיו. אנחנו מצרפים תמונה של החלל שאנחנו רוצים לשנות, לאחר מכן כותבים פרומפט קצרצר, ראיתם את הדוגמאות שהראיתי עכשיו, ופשוט מחכים שתתקבל תמונה. כתוב פה שאפשר להמשיך ולדייק אותה, זה נכון? אפשר אפילו להגיד, לא אהבתי את המנורה הזאת, תוריד אותה, אבל לא לעשות יותר מדי סבבים, כי אז התמונה תתחיל כבר להתעוות. אוקיי, זה טיפ חשוב. לא, אל תשתו את המיץ של הבינה המלאכותית, כי תתעקם עליכם. יפה, סופר סופר מעניין, סופר שימושי. אני אעדכן איך הבית שלי יצא עם עיצוב של AI, אם אני אעשה את זה, אני אעדכן. והכל עכשיו ברגעים אלו עולה לעמוד האינסטגרם שלנו, העולם הבוקר, כולל הפרומפט, כולל הכל. אתם יכולים להיכנס אליו ולקבל את כל ההסברים. דליה, כרגיל, תענוג, אני מחכה כבר לנושא בשבוע הבא. אנחנו לוקחים הפסקה.